שלום וברכה צופים יקרים. בסוף פרשת יתרו, התורה מדברת על עניין של לא תעלה במעלות על מזבחי, שאדם שכהן אסור לו לעלות במזבח, לעשות מדרגות במזבח, בגלל שבעת שהוא מרים את הרגל, אז הכנף של המעיל שלו עולה, וזה לא מכובד לעלות בצורה כזאת במזבח. מה זה מזבח? אבן, כבש, עולה בצורה כזאת כמו רמפה, ועולים אליה למזבח למעלה. אל תעשה מדרגות, למה? כי זה לא מכובד. אחר כך, בתחילת פרשת משפטים, התורה מדברת, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, כי תקנה עבד עברי. ידועה השאלה, מה התורה פתחה פתאום בעבד עברי? פתאום התורה מגיעה מאחרי מתן תורה, פתאום עבד עברי, מה הקשר עבד עברי פתאום עכשיו? זה התורה בחרה לפתוח רק בזה? ומה הסמיכות שכתוב בסוף פרשת יתרו, העניין של המזבח לעניין עבד עברי, מה זה קשור אחד לשני? אלא אומרים חז"ל יסוד נפלא. ומה אבן שהתורה, הקדוש ברוך הוא ציווה שזה לא מכובד ולא יפה בצורה כזאת, להרים רגל בדומה, מה לא יפה? אני דורך, מה עשיתי בזה? אם על זה התורה חסה לא, אל תעשה מדרגות כי זה לא יפה, לא מכובד? כל שכן באדם שהוא בשר ודם, אפילו שהוא עבד, וכל שכן חבר שלך, וכל שכן אח שלך, שתיזהר לפגוע בו. יש סיפור נפלא, עריף, מי לא מכיר, מגדולי הפוסקים הראשונים שהיו לעם ישראל בתקופת הראשונים. הוא היה תלמידו של רבנו חננאל. רבנו חננאל היה תלמידו של תקופת הגאונים. הוא היה בעצם הראשון בתקופת הראשונים. אחר כך באו הראש, הרמב"ן, עריף, גדול העולם. עריף היה לומד בצורה אבסולוטית. היה יושב ועוסק בתורה, לא זז מהכיסא. כמו אבן, יושב על כיסא, ואיך התנוחה? שהוא התיישב, ככה הוא נמצא, 24 שעות. לא מזיז ידיים, לא רגליים, שום דבר. איך שהוא התיישב, ככה הוא נעצר. אחרי תקופה ארוכה, הוא קיבל ניוון שרירים, מרוב שהוא לא מזיז את השרירים שלו, הוא יושב ככה, ולא עומד, ולא עושה שום דבר. הוא פשוט לא יכל כבר לזוז. הביאו לאיזה רופא אחד, והרופא אומר לו, מחילה מהרב, אבל הרב חייב לעשות פעילות קצת, משהו, להזיז את הגוף. פעמיים ביום אני מבקש מהרב ללכת לבית המרחץ, להתקלח, ושם ידאגו לרב לעשות משזים, ימרחו לו קצת שמנים, עניינים, קצת להרפות לו את הגוף, להזיז את הגוף, השרירים התנוונו. לא היה ברירה, ונשמרתם מאוד למשותיכם. הרב פעמיים ביום הולך בית המרחץ, היו באים אליו, מעשים אותו בשמן, עושים לו קצת תנועות, עניינים, מקלחת חמה, ככה תקופה קצרה עד שהרב חזר לעצמו. ומאז הוא התחיל לשבת וללמוד בהתנדנדות, עם ידיים, מסתובב, לא בצורה של לשבת ולשכוח. היה שוכח מהעולם, זה מלאכים, אנחנו לא יכולים להבין אותם בכלל. טוב, אחרי תקופה שהרב סיים את הנושא הזה וחזר לעצמו, ברוך השם, הגיע לפתחו, לגדול הדור, לריף, נידון הלכתי, הגיעו אליו, בעל הבית מרחץ ובעל השדה של בית המרחץ, אותו שטח. הוא היה חוקר ממנו את המקום, והבית מרחץ היה לרבים. הם הגיעו לתביעה בבית דין אצל הרב. הרב אמר להם, מחילה, אני לא יכול לקבל אתכם, אני לא דן בנושא הזה. הרב, אתה גדול הדור, כל מה שתאמר, נעשה ונשמע. שום דבר, לא, שום ויכוח. אמר להם הרב, אני לא מתעסק בנושא הזה. למה הרב? אמר להם, יש לי הכרת הטוב למקום. אני נהניתי מהמקום הזה, אני עברתי, עשיתי שם פעילות גופנית, לחזור לתי שאני אוכל ללמוד טוב יותר, וחלילה לא יפגע בבריאות שלי. אני לא מסוגל לדון במקום הזה, יש לי הכרת אותו. ובאמת, הוא לא הסכים. הם הלכו, שלח אותם לרב אחר בדורו גדול, שיפסוק ביניהם. תראו מה זה גדול בישראל, ריבונו של עולם, בית המרחץ, 4 קירות, עם מרחץ בפנים, הוא לא רוצה לדון, למה? כי יש לו הכרת הטוב. התורה מחברת לנו את פרשת יתרו עם פרשת משפטים, בשביל מה? בשביל שתדע שכמו שבבית המקדש, שכהן לא ירים את הרגל כי זה לא מכובד, כל שכן שהכיחה, שחבר שלך, שבן משפחה, של חברה שלך, של מישהו מבני המשפחה עושה משהו, כמה אנחנו צריכים לחשוב שמאחורי הבן אדם הזה יש נפש, יש נשמה, יש מישהו שעומד, זה לא סתם איזה חפץ, על דומה מה אנחנו חסים. זה היסוד הגדול. זה מה שאנחנו צריכים ללמוד, שמאחורי כל בן אדם עומד נשמה, ובמיוחד בתקופה כל כך קשה. יש אנשים שנמצאים בבידוד, יש אנשים שנמצאים שהם חולים, יש אנשים שהם נמצאים במצב נפשי נורא ואיום. וזה הזמן לדעת שהם צריכים כאן את הדחיפה שלנו. הם צריכים כאן את העזרה. הלו, לפעמים זה שיחת טלפון. לא חייב שזה משהו קשה. הלו, מה שלומך? אתה צריך משהו? מה שלומך? צריך משהו? עצם ההתעניינות, עצם האכפתיות הזאת יכולה לעשות לאדם, וואי, מישהו אכפת לו ממני, צריכים אותי. זה דבר גדול ועצום.
זה המטרה הגדולה בימים הללו, שאנחנו צריכים לדאוג לשכנים שלנו, לראות אם מישהו חסר לו משהו, לחבר, מישהו מעבודה, מישהו שפתאום חסר לנו, להגיד, טוב, בטח הוא בבידוד, בטח הוא לא מרגיש טוב, אלא להתעניין, להרים טלפון ולבדוק. וזה מה שהקדוש ברוך הוא מצפה איתנו. ואם אנחנו נגיע לזה, אין ספק שכל התקופה הזאת שאנחנו עוברים, הקדוש ברוך הוא רוצה לחבר בין עם ישראל, רוצה אחדות, רוצה קירוב אחד לשני, שיפסיקו לדבר אחד לשני. ועל ידי כל אחד שידאג לשני, בצורה כזאת ואחרת, עם אלה, יהיה אהבה ואחווה, שלום ורעות. בזכות זה הקדוש ברוך הוא ישלח רפואה שלמה לכל חולי עמו ישראל, אמן כן יהי רצון.